צליל הנקישה נשמע מקיר גבס, כולנו יודעים לזהות בקלות. החומר שבמשך שנים סבל מיחסי ציבור רעים, נחשב כיום לאידיאלי בעיצוב פנים בשל גמישותו והתאמתו לאורך החיים המודרני. בהיסטוריה הדימוי של הגבס לא היה משהו. הבעיות העיקריות היו בעיות של איכויות ביצוע. היום את האנשים יודעים לעבוד עם הגבס, הגבס הוא ברמה יותר טובה ממה שהיה פעם, וכל הדעות הקדומות של הגבס לא עמיד למים, זה אגדות אורבניות, הגבס עמיד למים לחלוטין. השימושים שלנו בגבס הם מגוונים, אנחנו משתמשים בגבס קודם כל לציפוי של התקרות, משתמשים בגבס לציפוי של הקירות החיצוניים ולמחיצות בתוך הבית. גבס כמובן יכול להשתלב עם חומרים נוספים, יש קירות בבית שכמו הממד שהן קירות בטון, משלבים אותו עם מחיצות הגבס. מלוחות הגבס אפשר לעשות קיר בכל תצורה שאת רוצה. מבחינה אקוסטית, אם את רוצה להגדיל את רמת האקוסטיקה, אם את רוצה לבודד אותו מבחינה טרמית, יש לוחות חסיני אש, החל מהגנה מפני אש של חצי שעה ועד שעתיים וחצי. היתרון הגדול של הגבס הוא בגמישות שלו, באפשרות לבצע שינויים ועיצובים. היום כל דייר שקונה דירה, בא עם מעצב או מעצבת פנים ורוצה לעשות את הבית המיוחד שלו. שנים אחרי תחילת הבנייה, הרי זוג קונה דירה, יש לו משפחה וכן הלאה, ילדים, צריכים את הדירה בתצורה מסוימת. במידה והילדים עוזבים את הבית ורוצים לשנות את התצורה, הרי שעם לוחות גבס זה שיפוץ של מספר ימים בעלות נמוכה מאוד. החיסכון הגדול הוא החיסכון בזמן. בנייה בגבס היא הרבה יותר מהירה, כי בונים את המחיצה בפעם אחת, לא צריך לבנות בלוקים ואחרי זה לבוא ולטייח אותם. אם מתכננים גבס משלב א' של הבנייה, הרי שבגלל המשקל שלו, ביחס לפתרונות האחרים, בלוקים או בטון, אפשר כבר משלב הראשון לתכנן את הבית עם פחות זיון, פחות ביסוס, פחות בטון וברזל וכן הלאה. גבס הוא חומר טבעי. מעבר לכך, הנייר שהוא התבנית של לוח הגבס הוא נייר ממוחזר. לאחר השימוש בגבס ניתן למחזר אותו ולהכניס אותו לייצור מחדש. בגלל שזה מוצר טבעי, אין שום סיכון למשתמש בו. לא בשלב הייצור כאן במפעל, לא בשלב ההקמה בבניין, ולא למשתמש שחי בדירה שהיא גבס.